מכירים את האנשים האלה, האופטימיים, אלה שכל הזמן שמחים? כמה באמת כאלה אתם מכירים? כמה אנשים כאלה יכולים להיות בשמחה הזאת כל הזמן, כל יום? אני רוצה להגיד לכם סוד קטן, לא כולם נולדו כאלה. גם האופטימיים הכי גדולים, לכולם יש כל מיני סודות קטנים כאלה, כלים שמשתמשים בהם באופן לא מודע. אם תשאלו אותם, הם אפילו לא שמים לב שהם עושים את זה. אבל הכלים האלה עוזרים להם להיות כאלה. במיוחד ברגעים האלה שאנחנו מרגישים שאנחנו תקועים, שקשה לנו, שאנחנו לא רוצים להיות שם, יש כל מיני טריקים קטנים, שככל שנתרגל אותם יותר, יעזרו לנו להתחבר חזרה לתעצומות שלנו, ולראות את המתנות הנסתרות שיש. אז אני רוצה לתת לכם שתי שאלות, שהראשונה היא בעצם לבוא ולשאול את עצמי, איזה מתנה יש כאן? כי תמיד אם נסתכל טיפה יותר לעומק, נוכל לגלות לפחות דבר אחד שיכול לבוא לטובתי, שאני יכול לצמוח ממנו, לגדול ממנו. גם לי ברמה האישית, כרגע יש איזושהי התמודדות משפחתית, שאחד מהדברים, כשהסתכלתי קצת יותר פנימה, הבנתי שיש כל מיני שאלות שאני שואלת את עצמי, שעוזרות לי לצמוח ולהתגבר מעל האתגרים. אז זאת השאלה הראשונה. השאלה השנייה היא לשאול את עצמי מה יעזור לי. כי במיוחד שאנחנו נמצאים במקומות האלה שרק בא לנו לברוח, גם פה, נסתכל קצת יותר פנימה, קצת יותר לעומק, תמיד נמצא משהו שיוכל לעזור לי להתמודד כרגע. אז לשאול את השאלה הזאת כל הזמן, מה יעזור לי? מה אני צריכה? מה יעזור לי? התשובה באיזשהו רגע תצוץ. יכול להיות שהיא תהיה פתאומית, אבל היא תמיד תהיה מדויקת וממוקדת, והיא תהיה בדיוק מה שאני צריכה כרגע. אז כמו כל שריר, ככל שאנחנו מתרגלים אותם יותר, הם נהיים יותר חזקים, והם עובדים באופן טבעי כאילו מעצמם. אז אני מזמינה אתכם לכתוב לי כאן למטה, מה עזר לכם, מה גיליתם על עצמכם. ואם אהבתם את הטיפ הזה ואתם רוצים לקבל עוד, אתם מוזמנים להירשם ולקבל עדכונים באופן ישיר. שיהיה יום טוב ושמח.